שלום וברוכים הבאים, אנחנו כאן בגן האמונה ביחד איתכם, הצופים היקרים שלנו, שוב, ברוך השם. ובפרשה שלנו אנחנו רואים מה שקורה בעולם בעצם. עניין מחלוקת, מחלוקת לשם שמיים, אז אמרו חז"ל, מחלוקת לשם שמיים, בית הלל לבית שמאי, כמובן שזו מחלוקת מקובלת, עד היום נוהגים לראות בגמרא את כל המחלוקת בין בית הלל לבית שמאי, שהיא מחלוקת לשם שמיים, מחלוקת שמתקיימת. וכמובן, מדברים על הפרשה שקורח, ויקח קורח וי, לקח מקח לעצמו, לקח את המחלוקת הזאת, מחלוקת אותיות חלק מת. מה זה מחלוקת בכלל? זה דבר שהוא לא קשור בכלל ליהדות. ההפך מהיהדות, ידוע שרבנו הקדוש דיבר בעניין המחלוקת של ברסלב גם, אבל ברסלב חלקו המון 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 מחלוקות היו במשך המון שנים. עם קצת מי שקורא ימי התלאות ואבני הברזל ועוד כמה ספרים שכתוב שם כל מה שעברו חסידי ברסלב, איזה מחלוקות. אז פעם היו משכילים והיו את היהודים, החרדים, והיה מחלוקת ביניהם, שהיא מחלוקת כמובן צודקת, אבל היה גם מחלוקת בתוך, עם החרדים, החסידיים והליטאים. כל אחד בעצם חושב שהאמת אצלו. זה העניין, שהאמת אצלי, כמו שקורח, אומר, מה, רק אתה, משה, אתה, אהרון, אז אתה לקחת על עצמך נשיאות, ואתה אהרון לקחת את התפקיד של כהן גדול. כולם קדושים, כל העדה קדושים, כולנו היינו במעמד הר סיני, כולנו ראינו את הקולות. למה תתנסו? מה אתם חושבים שאתם... הצדיק, הוא לא מחפש כבוד, הוא לא מחפש שיתפחו לו על השכם, יגידו לו, יש לך איזה צדיק אתה, וואו, איזה... לא, הוא לא מחפש את זה. הצדיק הוא נבחר משמיים. משמיים בוחרים בצדיק הזה, כמו ששמענו הרבה סיפורים על הרבה צדיקים שהם עצמם, הם לא רצו להתגלות, הם לא רצו שיגלו אותם, אבל אף על פי כן, בסופו של דבר משמיים סובבו סיבות שהם בסופו של דבר הם כן התגלו, והם אכן התגלו. ברור לנו שמשה רבנו לא מחפש כבוד, אהרון לא מחפש כבוד, הם עשו מה שהם רוצה. קורח לא ראה את זה. כוח, הוא רצה להחזיק במחלוקת, וידוע שמשה רבנו בא אליו, עלה אליו לאוהל, הוא הגיע, הם באו אליו בטענה, בית שכולו מלא ספר תורה, אם צריך מזוזה, תלית שכולה תחלת, אם צריכה פתיל תחלת, שאלות. משה רבנו כמובן, עליהם כמובן, מה זאת אומרת, זאת התורה, זה החוקה, ככה הקדוש ברוך הוא חוקק את החוקה הזאת, החוק הזה, וזהו. ובסופו של דבר רואים שכמה ענווה יש למשה רבנו, כמה ענווה, אפילו בסופו של דבר הקדוש ברוך הוא בעצמו אמר, אין, צריך את כל העדה לחלות אותם. כרגע ידוע שהפה של האדמה הוא נברא בין השמשות בערב שבת, וזה הייתה בריאה בפני עצמה. זה מה שמשה רבנו אמר, שהם לא ימותו במיטה רגילה, אלא תיפתח אדמה, ולא רק הם, אפילו תינוקות בעגלה, וגם את כל היקום אשר לרגליהם, גם החפצים שלהם, האוהלים שלהם, הכלים שלהם, כל מה שהיה שייך להם, הכל, נכנס לתוך אדמה בעלה, חוץ מהבנים של משה, של קורח, חוץ מהבנים שלו, כתוב שהם עשו תשובה, אז האדמה לא בעלה אותם. אבל כוח, ידוע שכוח מה אומר כל הזמן, שזה מה שאומר, ככה כל ראש חודש אומר, משה אמת, תורתו אמת, ואנחנו בדעים. למה? כי כשאדם הוא נפטר מעולם הזה, הוא עוזב את העולם הזה, אז הוא רואה שהכל אמת. אז הוא רואה את האמת, אבל בעולם הזה, איך זה כתוב בראשית? אז זה ברית אש. אש זה אמת ושקר. העולם בנוי מאמת ושקר. זה ככה, מי שמחפש את האמת, אז הוא הולך עם האמת. מי בחר בצדיק הזה? השם בחר בצדיק הזה.
מי בחר בתפקיד הזה? השם בחר שהבאדם יהיה לו את התפקיד הזה, את העניין הזה. זה לא שאנחנו בוחרים בעצמנו, או שהוא בחר, או פלוני בחר. הקדוש ברוך הוא בוחר. כמו שאנחנו יודעים שיש ראש שנה למלאכים, שזה א' ניסן, וב-א' ניסן בוחרים כל אחד איזה תפקיד יהיה לו בעולם, מי יהיה מלך, מי יהיה נשיא. אז רואים שמי בחר, מי בוחר, הקדוש ברוך הוא בוחר. מלמעלה בוחרים שהבאדם הזה, אז זה מה שכוח פספס את הנקודה הזאת, הנקודה הספציפית הזאת, הוא פספס לדעת שמי שם את משה בתור נשיא ואת אהרון בתור כהן גדול, הקדוש ברוך הוא. והיה צריך להתבטל ולא לסוף 250 ראשי סנהדראות שבסופו של דבר כולם מתו. וכולם מתו. חוץ מאון בן פלט שזכה, שאשתו שהייתה צדקת, אשתו שלהם באון בן פלט, שזכה, ברוך השם, זכה, שאשתו הצדקת הזאת, היא בסופו של דבר, היא הצילה אותו. היא הייתה הקרש הצלה שלו, לעומת אשתו של קורח, שהפילה אותו בפר, בסופו של דבר, בלה אדמה גם אותו וגם אותה, וגם את כל היקום של הגליהם. רואים כמה המחלוקת היא דבר מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד מסובך, וכמה אנחנו חייבים להתרחק מהמחלוקת כמו מאש. ממש, כל מחלוקת. לא לחלוק. השם בחר שזה יהיה התפקיד של הבן אדם הזה, צריכים לשמוח. לתת לו את הכבוד הראוי לו, ולשמוח ביחד איתו בעניין הזה. העיקר זה כל דבר שקשור למחלוקת, פשוט לברוח מזה, בעזרת השם. אז הפעם הבאה, מאחל לכולכם, בעזרת השם, בשורות טובות, ישועות ונחמות, כל טוב.